אנחנו פה עם קבוצת בית שאן אימפריה, עומדים בחץ, ועכשיו הם הולכים לעשות משהו יפה. הלאה חבר'ה, למטה. הלאה, מצב 2 כולם. הלאה, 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 הלאה. הלאה, הלאה. ואנחנו בזול פה אוספים ממתקים. In the state of Mississippi, Papa was a copper and the mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world does your company take me for? Black bandana, sweet Louisiana, robbing on a bank in the state of Indiana. She's a runner, rebel and a stunner. On the merry way saying, baby, what you gonna? Looking down the barrel of a hot metal 45, just another way to survive. California, rest in peace. Simultaneous release. California, show your teeth. She's my freestyle star. בעצם זה לא הריטה, בעצם זה השידור, בוא נסדר את זה, לא לך תצטט קדימה, לעלות רעיונות. חבר'ה, לעלות רעיונות, מה אפשר לעשות? קדימה, דברו אליי. א' שהמילים יש לך מה אפשר לעשות כדי לשפר את הריטה שלנו? שנגיע יותר מהר? אורין, שראית את זה מהאתר, איך זה נראה לך? נראה לי? כן. שלפי דעתי החלשים צריכים להיות מקדימה. החלשים מקדימה? כן, שהערוץ הוא קצת... תספור כאילו. אוקיי, שמעתם חבר'ה, יש פה חבר'ה שאומרים שצריך לשים את החלשים מקדימה ויש כאלה שאומרים שצריך לשים את החזקים מקדימה. אתם צריכים להגיע לפה לאיזושהי הסכמה. אם נשים את קודם כל סדרו את החלק כמו שצריך, אני לא רוצה לראות פה עוד 3 ופה 4. הלאה אנשים! לא לעונתי עכשיו. חבר'ה, איך שהחלק נראית עכשיו ככה היא תראה גם בסוף, סדרו אותה עכשיו שתהיה מסודרת. אלבר! עדיין בקיטים? לא, תקדמו עד פה. בוא, עד שלג. עד שלג. אין דבר כזה. אורין.
פה או פה? אנחנו רוצים ימין. נראה לי שתבואו את זה אחרת. אז מה, זה בלי הרעיון של השיעור יותר גדול? כן, יש, אתה תשימו את הילד. זהו. יאללה. 3, 2, 1, קדימה, לתת רבוק! על הבית שן! אתה מודד? נתקל. קדימה, כולם המקום שלהם! כמה? 7 שניות. 8:96. הנה, הנה. כולם להם תלשים ידיים. מתי עצרת אותו? שגעתם. חבר'ה, בית שן. חבר'ה, טיפה יותר אמונה, זה הכל. איזה זה הכל. פסיכולוגיה. פעם אחת ביקשתי שתעשו כמו שצריך, וברגע שישבתם כמו קבוצה והחלטתם שאתם סוף סוף חושבים קצת, חוץ מסתם לרוץ כמו פלגמטים. בסדר? פחות משען. יפה. אתה נותן? הלאה. בית שן! יפה מאוד, מה שאנחנו עושים עכשיו, אתה לא עושה חימום, נכון?